במשך יותר מחודש, האיש הזה, זיאד העביד, היה חשוד ברצח התינוקת בת 10 חודשים של בת זוגו באשקלון. אבל על פי כתב האישום שהוגש נגדו היום, לא היה אפשר לקבוע אם התינוקת מתה כי נפלה, או שמדובר בחבלה בזדון. היום בפעם הראשונה מתייחסת נוני מה של התינוקת לכתב האישום שהוגש נגד בן זוגה, גרימת מוות ברשלנות. ובראיון מיוחד לכאן חדשות, היא מספרת על הרגע שבו נודע לה שלמעשה ביתה לא נרצחה בכוונה תחילה. זה בן אדם שאני אחרי הכל, למרות כל מה שקרה, שמחתי עליו. ואני לפחות, יש לי איזושהי סוג של הקלה, שהיא לא עברה איזושהי התעללות או איזשהו רצח. אני בטיפולים פסיכולוגיים. אני בסלט של רגשות. היא הייתה ילדה ממש לא מוזנחת. נתתי לה מעל ומעבר, מהפה שלי נתתי לה. זה קרה בחודש שעבר במהלך חג הסוכות. נון, בת 22 מאשקלון, השאירה את ביתה מנישואין קודמים עם בן זוגה הפלסטיני ויצא לבקר קובעי משפחה. על פי כתב האישום, במהלך השהייה בבית נחבלה התינוקת באופן קשה מאוד בראשה, כשהייתה בהשגחתו של אלעביד. הנאשם יצא מיד אל השכנים והזעיק עזרה. היום מספר את האם, אולי יכולתי להציל אותה. ברור שיש לי כעס, למה לא התקשרת אליי שהיא נפלה? אולי יכלתי למנוע את כל האירוע המוחי שקרה לה. אם היה מתקשר אליי בדיוק באותו שנייה שהיא נפלה, ולא היה מרדים אותה ונותן לה לישון ולאבד הכרה, אז יכולתי למנוע את זה ולהגיע באותה שנייה. במהלך השבועות האחרונים קיבלה האם אלפי תגובות קשות, המאשימות אותה שהשאירה את ביתה לבד עם בן זוגה הפלסטיני, שואה בלתי חוקי. התאכזבתי לשמוע את כל התגובות האלה. עזוב את זה שהוא פלסטיני. אחרי הכל הוא בן אדם. ואני השארתי אצלו את האוצר הכי יקר לי. ואם אני השארתי אצלו, זה אומר שאני שמחתי עליו. זה אותו דבר אם הייתי משאירה אצל בייבי סיטר או אצל... זה יכול לקרות לכל אחד. ממש שמח שהמדינה ירדה מהעת של האישום המקורי בעבירת הרצח. מאוד אופטימי גם לגבי סיכוי ההרשעה שלו, חוסר ההרשעה שלו גם בעבירה הזאת. השאלה הנשאלת היא, למה הוא הנאשם היחידי? נון תמשיך עכשיו בחייה, מנסה להתנחם בעובדות שמבחינתה התבררו היום. ביתה לא נרצחה ולא עברה התעללות.